בשנת 2013 ציינה חברת בייר העולמית 150 שנה להיווסדה, ועל כן החליטה להעניק 150,000 יורו לפרויקטים התנדבותיים בקהילות ברחבי העולם. בין הזוכים ב5,000 יורו הייתי גם אני. ההצעה שזיכתה אותי במלגה הייתה פרויקט רכיבה חווייתית על אופניים לילדים אתיופים ממרכז הקליטה בנהריה. הרעיון לפרויקט הזה היה של איריס אללוף, מרכזת קשת זכויות הילד במרכז חוסן בנהריה. יחד עם דני והילדים יצאנו לחוויית הרכיבה. 3, 2, 1, ואז עושים עוד שיש לי שתי אצבעות, נפח של שתי אצבעות. אנחנו מצאנו שבעצם דרך האופניים אנחנו יכולים להנחיל ולהשריש המון ערכים חיוביים ולאפשר לילדים בעצם לבוא לידי ביטוי גם עם קשיי שפה, כי זה בעצם כישורים אחרים לגמרי, בעצם לחזק גם את הנושא של הביטחון העצמי, את הדימוי העצמי, גם את הנושא של המוטוריקה. אנחנו מלמדים אותם דרך האופניים בעצם הנושא של אחריות, של משמעת, של עבודה בצוות, של עבודה עצמית גם, של תחרותיות, הישגיות, יחד עם עבודת צוות. כלומר, דרך האופניים בעצם אנחנו יכולים בצורה חווייתית וכיפית ומאוד נעימה עבורם, שהיא כמעט משחקית אפילו, אבל בעצם לחבר אותם ולהנחיל, כמו שאמרתי, ערכים מאוד חיוניים. תוסיפי לזה כמובן את הנושא שזה טיול, ואנחנו דרך זה גם מכירים מקומות ומחברים אותם לארץ ישראל ולאתרים, וזאת המטרה בעצם. בלי מסיבת סיום הרי אי אפשר, ולקינוח יצאנו לשייט כיפי לאורך חופי הגליל המערבי. מקווה שהרכיבה תיזכר אצל הילדים המקסימים האלה לעוד הרבה זמן כחוויה ראשונית כיפית בראשית קליטתם בישראל. לחברת בייר.